אמרת ללירון עליי? ביקשתי ממנו שירד ממך. מה? בשביל מה עשית את זה? כי את מתעצבנת ממנו כל הזמן, והוא סתם איזה דביל, חשבתי לעזור לך. די, אני לא ביקשתי עזרה, אני מסתדרת ממש יופי, תודה. כולה לירון, מה את מתעצבנת? אני לא רוצה שמישהו יסדר לי את העניינים. אוקיי, צודקת. תגידי, יש מצב שאת איתי כדי שלירון יקנה? מה פתאום? מאיפה אתה מקריץ את השטויות האלה? לא יודע, חשבתי על זה, וזה נראה לי הכי... מאמי, אני איתך, כי אני רוצה להיות איתך, אוקיי? אוקיי. אתה הולך לעשות משהו לדבש? אני הולך למחוק את החיוך הדבילי הזה מהפנים שלה. אני יכול להיכנס פה כמו שלא נכנסתי במישהו אף פעם. אני יכול להרוס לה את החיים, לא תשכח בחיים איזה איתי לאופר. אל תיגעי בי. אני יכול לגרום לה להצטער על היום שהיא הכירה אותי. אתה מתחיל לעצבן אותי. באמצע שיחה לטפל עליי עכשיו. נכון, הכל בסדר? כן, הכל בסדר, נדבר איתך עוד מעט. הכל לא בסדר, אם אתה מתעסק בדבש עוד פעם אחת, אני לא יודע מה אני עושה לך. הופה, הבחורה שלך משפיטה אותך, אז אתה מנסה לשחק את הגבר? למה אתה בטוח שאתה יכול לומר כל מה שאתה רוצה בלי שאף אחד יחזיר לך? אבל מה תעשה? תיקח אותי. למי אתה מגן? איזה דפוק, אתה לא מבין שהיא משתמש בך? תגיד לך על דבש! מה זה לדבר ככה על דבש? אתה לא מבין שהיא משתמש בכולם ועכשיו הגיע התור שלך? אפס. מחפש לעצבן אותך, אתה לא קולט? קולט כמו לוויין של נאסא. אל תדאג, צריך שניים בשביל לריב. תעוף מפה. הוא גם בטוח שהוא יכול להגיד לכולם מה לעשות, שזה נפלא. הוא סיים. איפה זה? במחשב שלי, מוגן עם סיסמה. לא, אין לי מה לעשות עם זה שזה במחשב שלך, אני צריך את זה אצל יהלומי. זה יהיה אצל יהלומית ברגע שנחתום על חוזה. איזה חוזה? תקשיבו, מה שיש לכם פה זה פטנט שיכול להיות שווה מיליונים. אין שום סיבה שאני לא אהיה שותף בפרויקט הזה. חתום בחוזה. במה בדיוק אתה רוצה להיות שותף? בזה. בדיסק. דניאל, בלי התוכנה שלי אין לך שום סיכוי לפריצה. מה מסובך שאני אהיה בפנים? שום דבר לא מסובך, אני חשבתי שאתה חבר שלי ואתה לא רוצה לנצל אותי ואת החברים שלי אם אני בשיחה חבר ויומית. שלך, אז תספר לי מה קורה ושזה לא לא יהיה סוד. קורה שום דבר! אז אם לא קורה שום דבר, מה הבעיה שאני בפנים? זה לא רק תלוי בי. נכון, זה תלוי בלירון, נכון? בשביל לירון אני לא עושה שום דבר. וואו. יש לי את כל השמות של האנשים, אני רק צריכה לדעת... ניסית בגוגל? כן, מה נראה לך שאני מטומטמת? ניסית ברשם החברות? ברור. רואה? כן מטומטמת.